מי משחק צעצוע? מי? היית למטה עם מורן? חיים שלי. משחק עם צעצוע. מי חיים שלי? מי? מי חיים שלי, ממי? אוי מי. עייפה? עייף. אוי חיים שלי, מי? התעייבת מהליכה. מי נסיך שלי, ממי? מי נסיך שלי, ממי? הנה. לא, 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 לא. מה זה? צעצועים של הוואי. זה נפל. מתלהב מהרעש. וואי, אתה משחק כמעט. כל הכבוד לישון שלי.